חברים, פה תומי, והיום אני אעשה פצצת אטום במיינקראפט. פצצה ענקית. ענקית מוות. שתפוצץ מלא דברים. תהיה לאורך. כל בלוק שאני שם זה מפוצץ איזשהו 20 בלוקים. אז הפצצה היא תהיה לרוחב כדי לפוצץ יותר, כי אם אני אעשה אותה יותר גבוהה היא לא תתפוצץ, הכל יתפוצץ למעלה וסתם חרטה. אוקיי. כמובן שאני אעשה את זה בידית כדי להנהג את זה. אני חושב שזה מספיק. אם אתם חושבים שזה קצת, אל תשכחו מה יש לנו למלא בפנים. אל תשכחו שכל בלוק TNT מפוצץ איזשהו 20 בלוקים. טוב. טוב, אני לא אתרחק מהפיצוץ כי בסוף אני אתקע לי המסך ואני שונא את זה. אוקיי, עוד שורה. וואלה, זה יהיה פיצוץ ענקי. מי שראה את הסרטון שלי נזהר, פיצוץ במיינקראפט. הפיצוץ שלו היה קטן, אבל שלי. תגידו של מי הפיצוץ הכי גדול. אבל ברצינות, תגידו את זה על אמת, לא על שקרים, כי נעשה מבחן של מי הפיצוץ הכי גדול. של נזהר או שלי. זה לא תחרות, זה סוג של תחרות. אני מאמר על שלי, כאילו, תראו כמה בלוקים שמתי. תראו מה זה. אני חושב כמעט כל החצי מהעולם הזה יתפוצץ. טוב, אז נעשה את זה פצצה ענקית. טוב, אז יהיה פצצה כאילו ענקית, ממש ענקית. חשבתי לעשות עוד 2 שורות. טוב, נעשה עוד הנה זהו, ונעשה עוד 2 שורות. תכף חזרתי חברים. אוקיי. וואי, זה הולך להיות פיצוץ ענקי מוות. וואי. זה יהיה פיצוץ ענקי ונשים את זה ליופי. 1, 2. כדי לפוצץ קצת יותר לרוחב. אוקיי, התענוג שלי. צריך להפעיל את זה. אללהו אכבר.
אומייגאד, תראו הכבשה מתה שם. אוי לי, כמה זמן. הולי שיט, הולי שיט. כולם יודעים של מי הפיצוץ הכי טוב. הפיצוץ שלי הכי ענק. חברים, ניצחתי את אלדד ואת ניב. הצלחתי אותם, ועוד תראו מה הצלחתי לגלות פה פאקינג לבה. חבר'ה, כאילו, מה, כאילו פאקינג. אומייגאד. ותראו, יש לי סקין חדש, חבר'ה. כן, סקין חדש. תגידו מזל טוב, סקין חדש. טוב, אם אהבתם, תנו לייק ותראו את הפצצה הענקית הזאתי. תרשמו בתגובות של מי הפצצה הכי גדולה, וכמובן זאת שלי, ותנו לייק וסאב ותרשמו בתגובות, איך אני אגיד את זה? יאללה ביי.